שלום לכולם. אני אתחיל בהקרנת מספר סרטונים על התוכנת סיוון פלוס, ואני אנסה ואשתדל לגוע בכל הדברים שאמורים לעניין אתכם. בתחילה אני אלך לכל מיני הגדרות כלליות ואיך אנחנו מגדירים את המערכת ומה חשוב בהגדרות. פה למעלה בצד ימין יש לנו את הסמן של התפריט, שברגע שנפתח אותו ייפתח לנו התפריט. אנחנו ניכנס ראשית להגדרות. בהגדרות אנחנו נגדיר כמובן את מרווח השעות ביומן. נאמר שאני רוצה שהיומן שלי יתחיל ב-6 בבוקר. אני רוצה שהוא יסתיים ב-22:00, שהמרווח יהיה 40 דקות בין שיעור, מי שרוצה 45, מי שרוצה 60. לאחר מכן יש לנו כאן, האם אנחנו נרצה להסתיר רשומות מבוטלות ביומן. ברגע שזה על ירוק פתוח, התשובה היא כן. ולכן במצב הזה רשומות יומן מבוטלות יוסתרו ביומן. לאחר מכן השאלה הבאה תהיה הסתר תקבולים. אם אנחנו נפתח, התקבולים שנקיש לא ייראו, זאת אומרת כל הכסף שנקבל מתלמידים. אם נסגור, כן נראה. הוצאות כנ"ל, הכנסות כנ"ל, הנחות וחיובים אותו דבר, יש לנו אופציה להסתיר ולראות או לא לראות. הסתר מחירים, הכוונה היא כשאנחנו קובעים לתלמיד שיעור או טסט או מבחן פנימי, האם בשורה שמוצגת ביומן אנחנו נראה את מחיר השיעור או הטסט או המבחן הפנימי. כמובן שאם זה יהיה ירוק אז זה יהיה מוסתר ולא נראה, ואם זה במצב הזה שזה כרגע סגור, אז התשובה היא שאנחנו כן נראה. יתרות, זה הכוונה ליתרת תלמיד, כמה הוא חייב, ובמצב הזה אנחנו לא נראה את היתרה, במצב הזה נראה את היתרה בשיעור. השאלות הבאות מתייחסות, האם אתם רוצים שהמערכת באופן אוטומטי בהגיע זמן השיעור תהפוך אותו לבוצה בלי שאתם עושים כלום. ואז מי שרוצה להפעיל את האופציה הזאת רשאי לקבוע כאן כמה דקות לאחר תחילת השיעור השיעור יהפוך להיות בוצה. אם אני אגדיל את זה פה ואני אומר לו כרגע באופן סתמי נא לעלות ולעשות לי, אם לא עשיתי כלום במשך 35 דקות, אז תהפוך לי את השיעור לבוצה. מה שיקרה זה בחלוף 35 דקות כל שיעור שהוא בהזמנה ישתנה לבוצה. כנ"ל לגבי מבחן פנימי, לגבי טסטים ולגבי תיאוריה. במידה ואנחנו רוצים לשלוט ידנית, כמובן שנעמיד את זה על 0, ואז המערכת תיתן לכם לשלוט ידנית, תהפכו לבוצה, יהפוך לבוצה, לא תהפכו, לא יהפוך. לאחר מכן יש לנו כאן נושא שנקרא שימוש במטלות לימוד. אם אני אפתח את זה, זאת אומרת שכל פעם שאני אעשה בוצה לתלמיד, אני אקבל הקפצה של מטלות התלמיד, ואני אתחיל לסמן מה אני מלמד אותו, מה לא, ובאיזה מצב אתם רוצים. השאלה הבאה היא באיזה מצב אתם רוצים לקבל את המטלות לימוד. אם אנחנו נפתח את זה, אז זה אומר שכל המטלות שבוצעו באופן אוטומטי יגיעו אליי במצב סגור, אני אראה רק את מה נשאר לי ללמד אצל התלמיד. וזה לגבי ההגדרות. לאחר מכן יש לנו פה לשונית כללי, פה למטה בצד ימין, שבה ברגע שנקיש עליה, אז אנחנו נקיש כאן כמובן את האימייל, כל אחד את האימייל, כי הדוחות ייכנסו לאימייל שלו. לאחר מכן פה יהיה לנו את האימייל של הרואה חשבון מי שרוצה, שם המורה, שם המשפחה, תעודת זהות ומספר הטלפון, כמובן בלי מקפים, בלי רווחים, המערכת יודעת לערוך את זה לבד. כתובת, ורק מי שעובד באילת יפתח את זה, מי שלא עובד באילת לא ייגע בזה. איסוף שגיאות זה בשבילנו זה לא מעניין. גיבוי הגדרות, ברגע שתלחצו על גיבוי הגדרות, כל הגדרות הצבעים ששמרתם וכולי יישמרו בשרת אם נצטרך יום אחד לשחזר אותם. גיבוי נתונים, גיבוי נתונים יודע לגבות את גיבוי הנתונים אלינו. גיבוי נתונים נעשה רק למי שיש שירותי גיבוי אוטומטי, זה כרוך בעלות כספית, לכן מי שאין שלא ישתמש בזה. מצב פיתוח גם זה רק בשבילנו ואנחנו נתעסק בזה, לכם אין צורך. בכל מצב יש פה V למעלה, V תמיד זה שמור. אם לא לחצנו על V לא יישמר שום דבר. כעת למעשה אנחנו סיימנו את ההגדרות הראשוניות של המערכת, ובזה אנחנו סיימנו את